Que אתה בודק, את מדי דרך מה אתה בודק? הטלפון, דרך הטלפון שלך? אוקיי, חברים, אם אתם שומעים אותי. כן, שומעים אותי, שומעים אותי, שומעים אותי דרך הלייב. שים רדי. כן, נראה, לא. לא נראה לי. אני לא יודע אם שומעים אותך או לא. תבדוק דרך המחשב אם אתה יכול. יופי, שים רדי. תרקוד את הסרן סאוטיני פפילה. סאוטיני פפילה. שי את הריקוד הכי נדיר שלך. שים את הריקוד הכי נדיר. שים! סליחה. סאוטיני פפילה. אוקיי, מה אכפת לי? אני 9, מבטיח, לא, 59, 30. אתה יכול להמניח בבקשה עד הסוף, או שתצא מהחדר. Again, stop, play, need it, stop, all my ladies are, stop, stop, play, oh, sui, sui, I'm Cristiano Ronaldo, chot. אני 3! לא יותר, אני 2! מבטיח! עכשיו יש 8:47. אחי, אני מ-30 ומטה. ככה? תעשה בוגי דאון למנחה. שילד חייב לנו גיפט? למה אתה חושב שיהיה אכפת להם מזה? יאללה, בוא לרכבת.
אנחנו ברנק, נכון? כן. עשיתי שני קילים. היה לה שני אנשים אחרים, הדברים של החיים. כי לא הייתי צריך את העזרה שלך. יש לי ביג. כן, בטח. וודקה הזאת. שים. מה? אוו, שיט! יש פה ארבע... אתה יכול לקנות סנייפר זהב כאן. כך, קניתי אחד. אני קונה גם כדורים מלא. לא! שיט! קניתי ש... אוי! קניתי מלא. כך, כך כדורים. קניתי... כמויות. אתה צריך שוטגן? אחי, אני נראה לי לשמור את ה... יש לי שני סנייפרים. יש שם את הבן אדם הזה שקנית, נכון? שצריך למצוא אותו ולהרוג אותו. אוי, הוא ברח. אנא רבירי ננא אולימפיה. נראה לי ששומעים אותך, אין לי מושג. לא, לא הבנתי. הדבר הזה. זה באמת עובד, אבל אי אפשר, אני לא יכול להוציא אותו. אז זה הכי למעלה? ריבוע. חכה. עושיתי. קח, קח אותו, נו. אבל זה באמת עובד? לא. זה באמת עובד, אבל... צריך 20 פעמים. מה הוא עושה לך איתה, איסטון? עכשיו אני סבבה? זה רק למי שיש את הבטל פאס. אני רוצה את הוורד, בבקשה. תנתק אותו אז. אוקיי, תנתק. בא לי לראות. אנשים! לא, לא, זה היה רגע. מה לעשות עם הסנייפר? כן, אבל מה לעשות עם הסנייפר? יש לי סנייפר בלי כוונת. עם כוונת. וואי, יונתן, אתה צורח כאילו... יונתן, יש לי את הכוונת שזה כזה... כמה פינג אתה? אני 50. כן, אני 50. וואי, אתה הרגת אותו? יאללה, אנחנו
שווים בקילים. מה לעשות עם הסנייפר האחר? יש פה שוטגן אפיק. מה אפיק איזה? ככה. אני יודע ככה, אבל את ה... לא, זה הפומני. אחד נוק כאן אח מת, סליחה אני... תראה לי, מה זה הזה של מידס? מיניגן מיתיק? למה אמור להיות להם? אוקיי. שלי, יש לי סגול, ירוק ו... בוא, יש לי את זה. תבוא לפה. כאן. לא. אוקיי, אני בשלוש. אין לי. בטוח, אתה לא רוצה שאני אלך אולי לזה? בוא נלך לזה, נתחזר שם על לוט. היי, הם שם, הם שם. יש שם בן אדם עם נשק זהב. היי! לא, יש פה אחד, אבל בוא, יונתן, אני לא רוצה לענות. כן, אני יודע, אני יודע. הנה, הוא שם וודקה. כאן. הוא עליי. אך, הוא על העץ שם. אבא תחפור. אני פגוע מלא. 121. מת. הוא כאן, הוא נוק. הוא כאן על העץ. וואי, אני מת. כן, יופי, יופי. הנה, כן. הוא פה על הזה. הנה. לא, הוא פגוע מלא, הוא כאן, אתה חייב להרוג אותו. אתה חייב, אתה יכול. טוב. היי, יש לו את המיתיק הזה החדש. אתה רוצה את המיתיק החדש? מנסים להרוג אותנו. חכה, אל תיגע בזה, סבבה? וואי, אנחנו עולים כמויות ברנק, אנחנו 4 קילים כל אחד. וטוב. לא? 8-4-4. אחי, אי אפשר
כן, כן, כן. תביא לי את שלך. בוא אליי. וואי, אני לא סובל את הבוט הזה. למה קניתי אותו? איפה אתה? קח, קח אותו. כן. גם עליי, נכון, היא הכי טובה? איפה שסימנת מקודם? לא, אני לא רואה אותם, סתם סימנתי בטעות, כאילו. יש לך אולי איזה בוט פעם, יש לך מילים? אתה בא ללוטלייק? אבל אחי, איך לאף אחד פה אין הילים? מה אני רואה? רגע, בוא בוא בוא, לוט לי כאן. מה אכפת לי? אני הולך. לא, אבל אנחנו עולים ישר, אחי. יש לך את הס... אבל אנחנו לא משנה, די די, בוא נעש. אני חייב גם... גם אם אנחנו נמות, אין לנו כל כך הרבה סיכויים לנצח. אוקיי, בוא נ... אנשים, אנשים! הרימו פה. הרימו, לא, לא, לא. אתה תהיה על הדגל ואני מנסה להרוג. הוא בא לפרוץ אותנו, שניים. כמעט... לא, הם הולכים. הם הולכים! אל תלך, אל תלך, יונתן. עוד אחד בא. לא, יש כאילו הרבה... זהו, זהו. כן, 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 הנה הוא! הנה, הנה, הוא פה, הוא בדיוק כאן. יש לך את הסנייפר עם הכוונת, הייתי הורג אותו. יאללה, יש לנו עכשיו מלא... לא. רגע. חכה. אני לא מצליח, אני לא אצליח לפגוע. אני גם עם כל הנשקים זהב. ואחד מיתי. יאללה, אנחנו מביאים ווינקאפ. יש, יש, יש. אני יכול להחליף כוונת. ותחליף למי שאמרתי לך. אני רץ, אני טס. אנחנו מביאים פה ווין, יאללה, נקש. רק מתפלט שלא יעשו מסנאי.
נתן, בוא בוא בוא, הם מדליונים, מדליונים עלינו. היי, הוא באוויר, הוא באוויר. הוא כאן, הוא הולך לשם, הוא הולך לשם. היי, עוד אחד באוויר. כן, ראיתי את זה, אני ראיתי שאתה פגעת. היי, עוד בן אדם שם, הוא בא לעשות עם הכנפיים. הוא התחיל עם הכנפיים. 121, כן, נוק. עשיתי לו 121 ואז הרגת אותו. אנחנו מטורפים, אחי. לא שומעים אותך, יונתן. כן, אבל לא שומעים אותך חזק. עכשיו שכן. איפה אחד הזה שהורדנו לנוק? אז רק שיהיה... איתן, ליאור כאן... אה, הם שם עושים לי סנייפ. יאללה, יונתן! הם עולים שם למעלה, הוא טריירד רצח. מדהים! תסתכל את האדיטים שלו. תביא לי. מדהים. מה יצא? אוי. הם עולים שם למעלה. אה, הוא פה. כאן, בדיוק כאן. מה, הרימו את הבן אדם שהורדנו אותו לנוק. בוא אליי. אני יודע, מדליון. די כבר, לביא, תפסיק לחפור. הנה, הוא כאן, נכון, הוא כאן? אוקיי, רגע. אוקיי, בוא נצחק את זה חכם, יונתן. אנחנו צריכים הרבה מצ. יש לך מצ? צמן. שיט, הזון מוריד כבם. הוא מוריד שתיים. אנחנו חייבים להיכנס לזון. הוא כאן. מעט. נוק. נוקטאוט. הוא פה. הוא כאן. מה אכפת לי? אני חייב לפנש אותו. זה עוד מלא נקודות. יאללה. מעולה. וואי, יש פה... איזה משחק מטורף. וואי, אני לא סובל את הבוט הזה. אוקיי. יש פה כנפיים, יש פה עוד סנייפר. בוא, איפה אתה? קח, מדקיט. אנחנו שניים על שתיים. אל תשתמש בהם אבל הרבה. אני רץ. לא. יאללה. הם שני מדליונים אבל. אני יודע, אבל אנחנו לא יכולים, אנחנו... אוי. אני גם.
סימבז וירצץ לי ואני אמור. וואו, הם מטורפים, יונתן. עליתי, עליתי, כאחי. יואו, אחי, עליתי, אני עליתי 66%. וואו, אנחנו הגעתי, אתה, איזה רנק אתה? הם טריירדים אבל. Okay, Santa is so teeny popular. לא, אבל הם טריירדים, אחי. אבל יפה. פינג אתה. אחי, בוא, אבל הבאנו מקום שני. זה לא אמיתי. לא, לא. אני זה שלי. אני זה ספייק. איתי זה ספייק. ואתה רוצה שננסח את זה? הם מטורפים. אם זה באמת עובד, אחי, זה מטורף. אחי, אני ואתה, אני ואתה, אחי, אני ואתה יותר טובים מאריל, או אתה ביחד, אתה ואריל. נכון, אני ואתה נהיינו מטורפים בדו? אתה זוכר שפעם היינו מפסידים כזה והיינו צורכים על אחד השני? כן. נכון, אני גם לא יותר טוב ממך עכשיו. כן. וואי, אם היינו מביאים פה ווין, זה היה מטורף. היינו עולים גם עוד מלא, היינו עולים לפחות 100%. כן, מהראוטר? שאתה מחבר מהראוטר? אז אני... רגע, מי יותר טוב? בר יותר טוב ממך? בר קורע אותך. כן. ראיתי אותו משחק, הוא מטורף. לא, לא, לא. עדיף שלא נפסיד את זה, אחי. אנחנו צריכים... אוקיי. בוא. רק... סולו נוחת שם רק. נכון, נכון. אוקיי, יונתן, אנחנו צריכים לשחק את זה מצוין. אין לי בניות ואין לי כלום. אין לי כלום. בן אדם עליי? הנה הוא, כן, כן, כן. ביי. אני מתחבא בתוך הדבר הזה. הוא פה! אני ארים אותך. יאללה, אתה יכול, אתה יכול, אתה יכול. אתה יכול. אתה טוב, אתה טוב. אין לי כלום. עדיין אין לי כלום. בן אדם עליי. אני לא יכול, ביי, ברחתי. יונתן, קח את הפאפ, קח, קח. יש פה את הדבר הזה. חכה, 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 קח, קח, קח. יש לך בניות, בוא נעלה למעלה. קח, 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 בוא נעלה למעלה, אבל יש לך בניות? תחצוב, תתחיל לחצוב.
זהו. אוקיי. בוא, קח. היי, היו שם אנשים. וואי, אנחנו מטורפים, אחי. בוא נעשה, נשחק את המשחק הזה חכם. תודה שאני יותר טוב מהארל, תודה. לך עליהם. בוא, יש פה, תשים פה בבנייה אחת. בוא, אוקיי, שים פה קיר, יופי. אני. אני. באתי, הבאתי קצת. חכה, יש פה כדורים. יצא לי רק כדורים לפאמפ, שזה הכי טוב. כך. אוקיי, אני הולך לחפש עוד, אני הולך להביא עוד דברים. תסגור. לא, חכי, אוקיי. אבל אחרי זה אני בונה עוד, כי אני צריך, איך אני אעלה? לא, שיט, בן אדם בא. יור, עכשיו תמיד אנחנו עולים. אה, כן, הוא עלינו. הוא כאן. כאן. אני רואה מלא הליכות. אני בא... לא, הוא עליי, הוא עליי, הוא פה. אני עולה אליך. לא, אין לי כלום. הוא פה, מלא הליכות. הוא מנסה למצוא אותנו. יש לך שני נשקים או רק אחד? רק את השוטגן. לא, מכו אותי באמצע שהייתי פה. לא! טוב. לא, הייתי קרוב. יאללה, יש לך רק את השוטגן אז? לא! זהו, בוא. עוד מעט. בוא נצא. בוא נעשה לפחות, בוא נעשה משהו חכם פה. סבבה. אבל אנחנו צריכים ממש בתוך הזון. בוא נלך לשם, נעשה קצת לוט. יריה אחת לראש. אנחנו צריכים לעשות שם לוט, ויש פה רכבים. בוא, יש פה מלא לוט, הכל טוב. אנחנו בטוח גם נמצא פה איזה כמה מטריטים. אין פה שום דבר. בוא, יש פה ש... אתה יכול לקנות לי? אוקיי. אל תשים מטקיט עדיין. היי, יצא לי סנייפר זהב, יצא לי. יצא לי הרגע סנייפר זהב. תן לי איתן.
אחי, יצא לי סתם בטבע סנייפר זהב. אוקיי, אתה מקשיב למה שאני אומר בכלל? בואי, יש פה את זה. אזון פה, אזון פה. אני, יש לי שוקוויב. הכל טוב. תבוא, תמשיך. תיזהר מהמים אבל, תיזהר. אני בא, אני בא. כנס. מהר, מהר. תמשיך, נראה לי תמשיך עוד קצת ואז נעצור. אתה בא להתקמפר בתוך זה? בתוך הפח? יצא לי AR כזה. היי, יצא מיניז. איפה אפשר את המיניז? תודה. יאללה. וואו, אחי, זה משחק מטורף. אה, זה סנייפר. אתה רוצה שאני אקנה לך? יש, יצאת הכוונת שאתה אוהב. אני עכשיו קונה. אני קונה הכל מלא. מה, ואז אתה צריך לחוות? לא. את מי? נו יונתן, פליז, אתה חייב ללכת? יונתן, אתה צריך ביג? שי! כך, כך, כך. איפה אתה רואה? הנה! כה. נראה לי ננסה להרוג. די, די, נו, זה כל כך נראה מספק. בוא, בוא, בוא. בוא נברח. הוא נכנס ללמבורגיני שלו. הוא יצא, הוא יצא. הם שניהם... אך! הוא מנסה לעשות לי סנאפ. אחד מרסס ואחד עושה סנאפ.
וואי, כמעט פגעתי בסקין גיבורת על. אחד פה ואחד כאן. מנסים להפיל אותם. שנייה, יש לי שיטה. יונתן בטעות? לא! ביי, אני לא יכול יונתן. אחד נוק. עדיף שאתה תשתה. די, נו מה? כך. של ירוק. בוא למבורגיני. בוא למבורגיני, אחי. ראיתי שם אחד. יש שם גם יריות. אני מפנש אותו. עוד אחד כאן. וואי, הוא טרייארד מי שעכשיו שם. הוא טרייארד. וואי, עשיתי לו 121 ובשנייה האחרונה הוא הרג אותי. לא, כן, לא, לא, לא. הוא מטורף. ביי. וואי, כמה אתם מדברים? היית, היית, עשה בזה. ראית שיש את זה? וואי. הלו, מה אתה רוצה, אביה? אביה טר. אחי, הוא על ארבע. לא, לא. הם מטורפים. הם מטורפים, ליאור. בואו, 1v1. עכשיו, עכשיו.
דביר. דביר. מה? אתה הולך ביום ראשון לבית הספר? כן, כן. אז הוא גאה לך קורונה. לא, אולי. לא, אולי. בן לך קורונה. מבטיח לך שיש. אז איך אתה הולך ליום ראשון, ביום ראשון או בספר? אולי, אולי אמרתי. אתם, איזה טוב, אתם, איזה טוב. בואו, אנחנו בטפית. אתם יכולים לצאת ללובי? תצטרף פשוט. אני לא יכול כי אני, זה מראה לי שזה ברנק. לא, לא, לא. אתם רוצים לשחק? כן או לא? אתה ואיתי? ליאור, אתה צריך לצאת. עכשיו ליאור קנה. אתם רוצים ב... בלי משלי, בלי השמחה. מי זה? מי זה? זה שוהם. שוהם. למה אתה עם סקין נגר? אני רוצה לסוף סקין נגר. מי זה? מי זה? או שאתה ברנק. רגע, מי זה אבל? עד שאתה מלאים מלאים. אני הייתי במות חמתי. מי זה? מי זה? צאו ללובי כולם. זה חבר שלי. טוב, אבל מי זה הדיפולט? זה חבר שלי והוא. יאללה, שון. הוא יותר טוב ממני? כן, נראה לי. שימו סקין טרייארד. שימו סקין טרייארד. לידה סקין נראה לי אחריך. חכה, אלו. איך קוראים לך? איך הוא כבר בדיימונד? כי הוא משחק הרבה. איך קוראים לך? חכה. שואר. שואר, איפה אתה גר? יאללה, נו. איפה? רגע, איפה הוא גר? אפולה, אפולה. יאללה, בואו סקואד רנקט. יאללה, כן. אבל אתם הולכים גרועים. נחשון, אני עליתי כמויות עכשיו ברנק. בשני משחקים עליתי 70 ומשהו אחוז. 80. אני בדיימונד עוד... אתה לא רוצה לשחק, אל תשחק. טוב. רגע, שואם. אני יכול גיפט, אני נשבע, אני אהיה דיפול. שואם. שואם. הוא באמת דיפול. שואם, יש לך בוגדאון? נכון, אין לו בוגדאון, אבל אביה. לי יש הרבה ביבק. יאללה, צא ללובי. בוא, אני ארבע. אני מקיק את נחשון, סבבה. לא, הנה. אני רוצה את צ'יל. עושים רנק, סבבה. יאללה, סקואד. שואן, אתה שאת הסקין הזה, זה סקין טרייארד רצח. תראה, נחשון, תראה איזה סקין טרייארד. הירוק. נחשון, אני בזה שלך. בזה. זה מנחוס שזה... לא, שזה שתיים במסך. אבל אנחנו כבר סקואד. אני לא מטריק רנק, אני רק 82% פלט אחד, כי אני לא משחק אקרן. אני עכשיו סיף, אני משחק הרבה. אני פלט שתיים. רגע, פלט שתיים. 86. לא, זה שואם, אביתר ונחשון. מי הכי טוב? הכי טוב, שואם. איך הוא יותר טוב? שואם משחק בשמונה יותר טוב. הרבה יותר ממך. הוא שובר אותי. הוא בגיל שלי. איזה לבל שואם? 113.
לא, לבל, לבל. אני השני הכי טוב, נראה לי. כמה זמן אתה משחק ביום שוהם? כמה? לא יודע, כאילו אני משחק עד שעה חמש. מאיזה שעה? מה היה אתמול בשוק? מה היה אתמול בשוק אבל? לא, לא, אני נוחת איפה שאני. אם אתם לא רוצים לנחות איתי, בעיה שלכם. זה בעיה שלכם, אני נוחת לבד, לא מצידי. לא, שם, בואי איתי, בבקשה. איפה? אוקיי, אז אני ואביתר מטורפים בדו, נכון? אבי, אתה בא איתי אז? אוקיי, מי שלא רוצה לבוא שלא יבוא, בעיה שלו. אני פה, אבל מי זה? פיצ'ה של איפה? אני נוחת כאן, למה אני שומעת כולכם בבקיעות? בן אדם פה, מלא הליכות. או, עשיתי למישהו, מישהו פגוע 80, מישהו פגוע 80 בפיקט. עשית לו 80 בפיקט? פגוע 80, פגוע 80. כן, 80 בפיקט. בוא, אני מפרש אותך. בוא, אני נכנע, אני מכנס אותך. אני 20, נו. אני מביא לך. ראיתי מישהו בא לי לחלוף אותו. כשאני אסיים אני מביא לך. כך וכך. בבקשה. בוא, יש פה את הזה. בוא, מה? אי אפשר לשים פה בני. יאללה, בוא. יש לי את הבננה, כך. קח בננה, קח את הבננה. תשים אותה. תרים אותי. הוא מת. תרים מהר, אל תפנש. תרים אותי קודם. הוא כאן בתוך המרשמלו הזה. זה מראה לי אותו כדיפולט. יש לו ש... עליי דו. איפה אתם לגזל? אתם בשביל אותי? דביר פגוע מלא. יש לך אולי איזה ש... יש לך את הבננה או שאכלת אותה? אכלתי אותה. שיט. נחשון, אתה תרים אותי, דביר לך לנקר. יש את הדבר הזה. הוא שם מילים! אביאן מרים אותך. ראית את זה, אביאן? כן, זה מטורף. אני צופה בין עכשיו. אני 4 HP. אבא, ראית את זה? אני 3 קילים. אבא, גם לי יש קורונה, נכון אמא? אמא, נכון לי יש קורונה? חמש קילים טוב, יאללה. אני 3. וואי, אבי, אתה ראית את זה? וואי, נכון זה בתורה? פה מישהו. אנחנו צריכים לשחק את זה מסודר. אם למישהו יש פה מישהו שינדי, פה, עליי. ליאן. נוק. תפנש. אם אתה יכול. מת פינש. יופי, אנחנו 6 קילים. 6 קילים, סליחה.
יש עליי תהיה יש פה עוד אחד כזה? שואם לא יודע, נראה לי בבית ספר עדיין הוא היה מאחורי הדבר הזה, אתה פספסת אותו הוא היה מאחורי חכה, נתקשר שאני אסיים מישהו צריך אני חייב מן לניע שיטלמת, שיטלמת אני בא נחשב אני לא עוד שנייה עמדתי לפול עוד שנייה עמדתי לפול אתה לא קיבלת פול אפילו אני חייב מיני אין לי די, אני חייב הוא היה בשליטם דוחה מהפה אבא צחצחתי שיניים ויש לי טעם על כיל דוחה וואי נו מה? היי מי נתן שוקו? אני לא יכול נכון, מי נתן שוקו? אני אני פול את שפי על מי אתה יורא עם שום? אל תיגעו באינפוט. למענה, יו. אני שאלתי אותך נשאר, יו. אז למה אתה לוקח? עדתי. אתה מולי? מי זה נרי? זה אתה בוט של אבות אחד הזה? רגע, זה היה קרב, אני אראיתי משה זה זה אנשים, יש שם אנשים, לא? כי זה רק קרב שש סקילים למשחק זה טוב ואנחנו רק טופ חמש, חמישים אנחנו סקוואד מטורף וואי, יש פה כל כך הרבה מי בעיה לא קרוצות? יש אנשים? איפה? מישהו נוסע ממשכם עם אופנוע? אני נוסע מאוד מי שרוצה יש פה שלוש מינים ודימר שלוש מינים? איפה? אלון לא כאילו אם מישהו יש פה דימר הופי! מה? למה זה בוא נראה אותנו נראה ככה? פה סמן למי יש לנו? לא למי יש מכונית? מה? שואה יש לך מכונית של המוחים? יש פה מכונית יש פה רכב לחמישה לרביעה, מישהו רוצה לעלות? איפה? נו שום שום לך הרכבת, חכי, יכול להיות אנשים תעלה איתי איך יש לך את השני לך? אני בשואם פה מכונית יש פה רכב, בוא נרוץ אליהם אנשים מעלינו בוא אביה בוא אליי אני אבוא אליך עם רכב אביה אתה נוק אני לא כזה מרומן תנסו לפנש וואו, אני בא, הכל טוב אחד בא אבי שתיים נוק אני רץ, אני טס, שואל, הכל טוב, אל תדאג נרים אותו ספיר, אתה לך תרים אותו, לקחתי לו את הקארד אוקיי, אני טס אחד יונה, אנחנו שבע אפשר את הקטר בבקשה? אני אביה, די, נו די, נו, אבל אני גם רוצה קטרים אביה, קח! טוב, נו, סבבה לא תקטר לקחת אני לקחת יאללה אני יכול קטר רבה אתה רוצה את שלי, מה אכפת לכם? לא אני מרים, אני
וואי, אני אשכרה שניים עשוי ברק. כן, ראיתי את זה. ירקתי על המפרק. שלוש קילים. בוא נלך לפני. מיני. חמש. רמגן, של מי הבוט הזה? מי הזמין בוט? מי הזמין את הבוט הזה? חכה, שואב, שואב, בא לי לראות את האליקופטר. אה, יורם עלינו! אני בל שואב. אני בא. צריך מישהו גם לראות את האליקופטר. לי יש, כן. קח, בוא אליי. טוב, נחשון. פגעתי אף אחד. חכה כך. אביה. אני רואה אותה. אני לא צריך, עוד כך כך. למי יש דרמגן? דרמגן? יש להם אימבוט. בנות שוחט. נחשון, בוא, אני אשים עלינו נחשון, בוא. 24? אני שם שפיטר, רק אומר. חכה לי. לא משנה. 40? תשים לנחשון. אני אשים אחרי הקרב. אז אל תשים עכשיו. תוקף. אוי, הם ממש לידי, הם מעליי, אני אוכל. אביה, אני בא. אך, הם מורידים אותי בעבר. טוב, יש את הדבר, עצור. אני שמונה פוש. אחד כל כך חלק. וואי, מי יכול להביא לי בניות? כך, בוא אליי. שיט, חטפתי פול. קח בניות, בוא, אביה. הנה אחד, ביר. נוק. קח, אביה. פינה שלי. שים את הדבר הזה, שים. יופי. תודה. אפשר את הקטר? אני אמרתי. מה? הורדתם? איך? נחשון, אפשר את הקטר? לא נוגע בזה כלום, אל תדאג. וואי, אל תיקח השוקוויבים. נחשון, בוא, מישהו צריך כזה? אח! הוא כאן למעלה! תפילו אותו! תרססו! הפלתי! אני בא שם! איפה הוא? הוא מת? לא. קח שם! ברח לך שם. מי שצריך אני יכול להביא לו מת. או, הוא שם לי אינבול. אני 24 HP, הוא ממש להביא. עשו לי סנייפ. שמתי לו אינבול. הוא מטורף האיש הזה. אני שמתי לו אינבול. אני מת. יש שם כתר. אני וואן. יש שם כתר. יופי שם. אם אנחנו מביאים ווין, אנחנו מטורפים. אך, די. לא יודע, אבל זה בטוח לא. שם. אני רואה אותם. סמן. למישהו יש כדורים ל... איפה שם? וואי, אני חייב בניות. בוא אליי. אביה. נחשון, אין לי מיניז, אבל... נחשון, בוא, אני אביא לך מתקיט, אני אביא לך מתקיט. לא, הוא שם מתקיט, יש לו. בואו נעזור לשון. דביר, אפשר בניות? שום את הלבד. כך. אבל אני גם קצת. כך. כל טוב, בוא נחצוף. אפס? עכשיו אני לא. כך. בוא תתחיל לחצוב. כדאי, אני... המכונית מעליך. אני פוצץ. טוב, אנחנו אחת... למעלה. אני, יש לי הרבה בניות. אני לא שנייה פוצצתי את המכונית.
אביה, בוא, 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 יש לי פניות. למי תמינים? למי? אביה, כך, כך. תודה. מה? בואו, בואו, נלך לשון. כך, כך. מישהו צריך מתחית עין לדברת לי. גם ספלאשים. לא, זה לא היה קרב בטעות יריד. אני לבד פה. אחת רכילים. שם, שם. וואה, אני לא יודע מה לא. חכה, חכה, המכונית. אז בואו, אני לא לוקח את זה, זה הנשק הכי גרוע במשחק הבא. נכון? לא, אני עוד שוטר. עוד שנייה עמדתי. אה, איזה צריך מתקיד שעדים. בבוש נראה לי. אנחנו 11 קילים. תגוע 30 לבד. מישהו אפשר כדורים להיח? בבוש, בבוש. דביר, בואי לה, אני אביא לך. אין נוק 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 קצת, לא הרבה. נוק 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 נוק. נו, נו. זהו. אוי, הבאתי לך את כולם. אני חייבתי לך את כולם, תביא. זהו. נוק נוק נוק. או שאתה צריך עוד. מאחורי אבן, מאחורי אבן. רגע. איפה נוק נוק? חכה, תני, תני, תני. אני חייבי לי. תתחיל לחצוף, תתחיל לחצוף. יש לו מישהו שמקיא. אני יכולה להביא לך מת. תביא להם מתקיט. תביא להם, לא, עדיף ששום, לשום יש פחות. אני אביא לשתיכם, אני אביא לשתיכם. יש לך שניים? תודה. אנחנו 12 קילים. אני אהיה חמישים. בואו, בואו, יש פה ספלאשים. בואו אליי. נחשון, בואו. כולם אליי, בואו. הבוט שלי מתחיל לחלק. רגע, רגע, רגע. אני בואו, בואו לנחשון. מרימים, מרימים. בואו. יאללה, רגע. מרימים, מרימים. ראיתי אותו. אם אתם רואים אנשים, אל תסמנו. תאמרו פשוט איפה הם בערך. כי אז זה יפריע. כל כך טוב, יאללה, אנחנו תרגו אותו, אנחנו חייבים. נוק נוק נוק, יופי, טוב. היי, בן אדם מאחורי, בן אדם פה. לא, סימנתי רחוק, אבל כן, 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 שם. פבוש 21, עוד פה. אנחנו ארבעה. נוק, עוד אחד נוק. נוק נוק נוק. פנצ'ו, פנצ'ו. מת! טוב! וואה, אנחנו 16 קילים. מישהו צריך? מישהו צריך? כך. כך. מבטיח, זה משחק מטורף. שוטגן, שוטגן. אני לא צריך, אני צריך. יש לי פרנד, זה שוטגן, זה מישהו רוצה? אני. כולם לבוא, כולם לבוא לפני. כולם. בואו, כולם. קח אותו, לקחת? כולם לבוא. בואו לדבר הזה. חכה, בואו נחכה לשון. לא, לא צריך, זהו. כולם פול. לא, לזון. בואו למדליה. בואו, הם נלחמים, כולם פה 0 HP. רוצו. מהמכר. טוב! יש לי סנייפר פה. שם? גם לי יש סנייפר. היי, בן אדם באוויר! נכון, הוא באוויר. קרוב! היי, מישהו לידי! בן אדם לידי! נוק! טוב, פנס. איפה הוא? אני לא מצליח. זה היה בתוך בוש. וואה, אני עולה לפלט 2. נחשון, יש מלא סיכויים שהוא המשחק הזה עשה. לנץ? לא, אתה פלט 2 בעצם, אתה לא פלט 3. שיט, אני מת לזון. אתה מת לזון, בוא אליי, אני מביא לך בננה. לא, יש לי מת, כי את הכל טוב, הכל טוב. תמשיכו. אני נראה לי מת. שש עליי משיכו. תהיו בשקט. נחשון, אני איפה שקה. אני מת לזון. עכשיו אני מת. עכשיו אני מת.
נוק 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 בן אדם פה! בוא בוא בוא! שומו אתה חייב להרוג אותו! אה, זיפליין! בואו, הם שניים, הם שניים אבל! שום ואני צריכים עזרה! אני איפה שאתם באתי אליכם? הוא ממש... אה, אחד עליי כבר! לא מאמין! אנחנו על 20 צירים אחוז! מטורף! כמה אנחנו? אני מת, אני מת, אני מת, אני מת! מישהו חייב להרוג אותו! נחשון, יש פה עוד מישהו! נחשון ושום, אתם יכולים! שמישהו ייקח את המדליה! תודה! איזה גבר, נחשון! תביא את המדליה! אנחנו 22! קילים! סימביג! סימביג! אתם, אתם על שניים! טוב, נחשון! לא! לא מאמין, מתתי לזון! תהרוג אותו עם סנייפר, נחשון. אתם על שלוש, אלו אתם על שתיים. אתם על שניים. יאללה, אתם על אחד. אחד. יאללה. לא, שתיים. זה יביא לנו... לא, אחד. אנחנו... כמה קילים כל אחד? אני חמש. אביה ושביר, אביה ושביר. סתמו את הפה, סתמו את הפה. מישהו יכול להרים אותי? בבקשה, אני גם רוצה לקחת את הוויל. בבקשה, בבקשה. נו, בבקשה, מהר, פשוט תרים מהר, מהר, מהר. מי? שלום! נחשון, בבקשה. שניכם מרימים אותי. פה. סנייפ. זה אחד אחרון. זה אתם נגדו, טוב, נחשון. שום אפס HP. תן לו מיניזים. נחשון. יאללה, רוץ עולה. אתם פותחים אותו. איפה הוא? נחשון, אתה בטוח שראית אותו? לכו לזון. הוא יכול, אולי הוא ימות לזון, לכו לזון. וואי, אתה מת לזון, שיט. אתה עוד שתה, אתה תמות לזון, נראה לי. תנסה לו לחטוף פוילדים. לא, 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 פה, פה, פה. נחשון, נחשון, הוא על נחשון, נחשון, צמן, צמן. וואי, נחשון, תעזור לו, שון. חכה, בא לי לראות כמה עליתי, לא די. כמה קיבל. כן. במשחק הקודם שלי, זה היה מקום שאני הבאנו. חכה, עליתי, בטוח לפלטנום, שלוש. גם לי זה לא מראה לי. וואי, אני אומר, אני בטוח עליתי. אני נראה לי בדיימון. אתם יוצאים ללובי? שימו רדי. let's go, let's go, let's go. סבבה. לי ולנחשון זה לא... אם אנחנו מנצחים עוד פעם, אנחנו פסיכים, אחי. אנחנו טרייארדים. לא, זה לא מראה לי גם עכשיו. אוי. לא, אולי זה בגלל שלא כולם יצאו ללובי? אה, כי זה לא על רנקט עכשיו. עושים רון. שימורון, חכה, אתה יודע שאנחנו בלייב, אתה יודע שעכשיו כל הזמן הזה שניצחנו היינו בלייב. זה לא הראה לי פה, זה לא מראה לי פה. אני ב... נחשון, אתה ברמה שלי. אנחנו עוד מעט בדיימונד. מה? אביה, עלית לפלטנום 3. אה, 2. לא, עליתי, אתם יודעים שהיינו עכשיו בלייב. גם זה לא מראה לי. היי, אתה בפלטנום 3. וכמה, כן, אבל בא לי לראות כמה אחוז. עליתי, אני ב-27 אחוז. כמה, איזה פלט אני? לא, אבל די, בא לי לראות כמה אחוז. אתה פלטנום 2. מבטיח. אנחנו גם אתה 2, לא? לא, אני 3. נחשון 3. אבל אני אמור להיות די הרבה אחוז, כי הייתי 72.
מה אתה רואה? אני חושב, נחשון, שים רדי. גם אני רוצה לדעת כמה אחוז אני. אני 27. אם משחק טוב, אני בדיוק מושג. כמה זה ערב השאליטה? הייתי 48. אני חייב לעלות לדיימונד. אם אנחנו מביאים עוד ווין, עם כמויות קילים, אנחנו עוד פעם זה. רוצים שננחת באותו המקום? לא, לא. בואו ננחת עכשיו במקום עם יותר אנשים. כן. נגיד במקום שהוא החליף את טילטד טאוורס. לא, בואו ננחת ב... רוצים זהות? לא, לא. הוא לא נוחת שם. וואי, שוהם הזה הוא מטורף. נכון, שוהם טוב? נכון, שוהם טוב. פילטה מטורפים, בעונה קודמת. אבל אחי, אנחנו מטורפים כולנו ביחד, בסקוואד אנחנו מטורפים. בעונה קודמת כל העולם מוסטו את פילטה מטורפים, בעונה הזאת כולם מוסטים את הנבל. בואו עוד פעם לאותו מקום. עוד פעם בסנאטי. כן, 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 שם, רגע, אתה על סוני 4, נכון? או על 5? שכחתי. כן, על סוני 5. אחי, אנחנו קבוצה מטורף. אנחנו סקוד מטורף. לא מאמין אחי שדפקנו רגע ווין. די לוי, אני חייב לעלות לאליט. היי, יש פה בן אדם עם... וואו אחי, יש פה... שם הם נראים טרייארדים. רוצים לפה, יש פה כמויות אנשים. בואו לפה. כן, נו. בוא שם, גם אתה סבבה. שם, זרקת את הכתר? כן, אני לא אוהב כתר. אני לא. למה זרקת אבל? זה כאילו, אם אתה למשל רואה נהשתי, ואתה מתחבר, הם יכולים לשמוע את הכתר ולהרוג אותך. לזרוק אז? כדאי לי לזרוק? ויגל, אני יכול אחי, יש פה לזרוק את הכתר? עכשיו אתה לא יכול לך. גם? תברחו. תברח. גו, אני לא יכול לדבר. הוא ירים אותי. לפחות לקחתי לשון את הקר. תברח. לך תרים את שם. אל תלך לשם. לך לשם. אני אפרקת. תפגע בו, נחשון. טוב. מוקס של הרקע מעלים. מי נכנס? אלו. אני סוגר את הפארטי. אתה פאקינג רציני? מה זה אותו? 0 HP. ואין לו נשק. ואז הוא ירים אותך גם פה. אולי הוא היה בוט של החיים והוא פשוט לא ידע לפחק. יאללה תרים. הוא יכול זה לא נורא, שימו רדי.
הכל טוב, הכל טוב. הם היו דיימונד 2. אף אחד לא מראה כמה עליתי. למה זה לא מראה לי? זה אמא שלי. תיקות שני אנשים נכנסים. תיקות שני אנשים נכנסים. וואי אמא, אני לא יכול לאכול כלום. שימו רדי, הכל בסדר. סביר, תביא לי, זה סביר. לא, שום, די. אבל אנשים נכנסים, אנשים נכנסים כל שנייה. סגרתי את הלידה, את הפארקי. בשביל זה שעבר כמה לילים. אני 54 פלט 2. אמרתי לך פלט 2, נכון? נכון. אבל ירדנו עכשיו מלא. כמה ירדנו? ירדנו קצת, לא כל כך הרבה. אולי 20%. מה 20%? כמה אחוז בערך ירדנו? 7 בערך. כן, משהו כזה. לא, 5 נראה לי, 5. וואי. אני עומד להגיע עונה הזאת בערך לדיימונד 2. או 3. אני... דביר, אתה תגיע לדיימונד 3, אני אומר לך. אני רוצה לעלות לאליט, לפחות. אני מעלבן. אחי, בעונה הבאה, אני הולך לחרוש את החיים. כן, כן, כן. אני הולך לחרוש את החיים ברנק. כל משחק שאני אשחק זה יהיה ברנק. אתה תגיע בערך... לצ'מפיון. לא, אולי לצ'מפיון. כנראה שלא. יש סיכוי גם שאני אגיע לאיזה. יש עוד איזה חודש כזה לסוף עונה. הרבה יותר, יש עוד חודש וחצי. נכון, אז יש לי... אנחנו עכשיו יכולים להגיע כולנו לצ'מפיון. עוד מעט שום מגיע לאליט. איך, עוד דיימונד? הייתי כבר באליט. אליט זה לא כל כך, הייתי בדיימונד 3. הייתי צ'מפיון. צ'מפיון. אבל אני לא משחק כל כך הרבה ברנק. אני לא צריכה טיפורנט בלי איזה יפה. נחשון, אתה שחקת ל7 חודשים, אני ל6. בואו לפרופי. אז מי זה איתך בטלפון? שחקתי רק 4 עונות. אל מי מתקשרים? אליך? אלו, נחשון, אתה 5 גם, שיחקת בג'ונגל. אתם מבטיח לכם שכל הזמן הזה אנחנו ב... זה אתם מאמינים לי? ניתחתי בה... וואי, אני אשתה... איך קוראים לזה? מה 4 ימים האחרונים? נו, איך קוראים? FPS... FPS... איזה קופור כתר? לקחו. אני שבע, איך קורפין? עכשיו לא. אני אסתם לי. זה המקום לדעתי הכי טוב. אבל אין לי שם הכי ביקוש. נכון? יש פה... אבל יש בונקר, פה קרוב. יש פה כמויות אנשים. בסדר, לא נורא, נעשה משחק כמו המשחק הראשון, משחק כזה. תבחתי, תבחתי. תבחתי, שום, למה אתה נוחת איתי? שום. זה המקום הקבוע שאני נוחת, לא תבין איזה. אך, הרגעות, אני מת. יא אפסי. מה, אתה היחיד שאתה נחתת לבד, מה איזה? איך אתם נור? איפה הבר שלי? כך, תראה. אבל לא, אתה לא תגיע אליי. אני מעדיף לעשות לוט מרגע לב. נחשון, אתה תגיע לקארד? כן. אוקיי, תהיה מוכן להרים אותנו. מה? איזה פוקסיונר אתה. יאללה, נחשון. נחשון, לך תקרד של דביר. תטוס.
לא, שום, שום, אתה תלך ליד ריבוט ואז אתה... כן, לך ליד ריבוט ואז... הנה, נחשון, הוא ממש פה. שום, אתה לך. שום, תרימו, הנה, אל תרימו כאן. אל תרימו כאן. תרים, תרים אותי, תרים לי לזה תעקר. לכו תרימו לי תעקר. תיזהר, תיזהר, הוא טרייה. תרים לי זה תעקר ותברח. תרים! תרים! הנה נחת פה עליך. אהו הציפי! תברח, תברח! תברח, תברח! למה לא יצאפה? למה לא הקשבת לי? לא, עכשיו צריך לעשות את זה מסודר, לא לנחות על ההתחלה עם מלא אנשים. כן, יאללה. כן, יאללה. אנחנו סקווד מטורף, אנחנו סתם משחקים את זה כמו בוטים. אני 72. אני שני אבא. שימו רדי אבל. שימו רדי. מה אימא? אוקיי, חכה. אני שני אבא. שימו רדי. היום אני עולה לדיים. אני רגע בא. הלו. דביר הלך רגע. רד. נו, אבל הוא לא על רדי. הוא רק כן על רדי. כן. אני 13,000. מה שתגיד? באמת, כמה אתה? אתה רוצה לראות לך לדע שזה לא אמיתי, כי יש עד 78 גבוהים. כמה... לא! כמה גביעים אני? 70 אלף אתה רוצה? לא! 13,000, מאיפה אתה שומע? לא, אני 27,000, 547. כמה דמויות יש לך? 73. יש לך את מלודי? where are you from? די. ארפורם עזרואל. ארפורם עזרואל. ארצי ענן. ארצי ענן. ברו. where are you from? You're from Azrael. Azrael. I believe I can fly. I'm friend and Lord. Ella Krusha Eliana Vogizo Ona. בואו לסנות, איפה שנחתנו במשחק הראשון? לאיפה זה? זה כאן. אנחנו הולכים לפיטר גריפין. פיטר גריפין. שם אתה בא איתנו. כל המשחק אמר תודה לנהל. לגנדרי אני נוחת איתן. נו, יש פה איזה נגר ו... אוי, מחת על נשק.
אין לי הנשק, אין לי הנשק. הוא הוריד אותי באוויר, אני מת. הוריד אותי באוויר. אוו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 ו
הפיתות שם. מאיפה אתה חושב? מהמוח. נו, השארתם אותו לבן, אחי. תו הלובי. לא עדיתי. סלח שאני אינטרנט, זה סימן שאתה בוט. מה סימן של בוט? אתם יודעים אם לא יוצאים מה אתם לא מפחידים. מה זה משנה, זה סתם לבוא בי משחק. אם אני יוצא? אם אני יוצא? רק אני יוצא. לא. אבל אתה יודע שאתה תפסיד, נכון? לא בטוח. אי אפשר לדעת. אתה יודע שאתה לא תרים אותי. לך תרים אותי. ואז... לוקחים לאביה. מה? ואז לוקחים לאביה. אביה. שואן. כמה נעליים ביחד דולות? מה שהוא הביא לי? כל אחד 200 שקל? כן? מה? לך מכאן פשוט, יש כאן איזו. פשוט כבר. תרים לי את הקרדורון. ואיפה אני מכיר את שון דילוגם? גם. למה אתה לוחץ שונה? למה לא? אתה מבין את הרוחים שנחשב בגן זירוז? תלחד ביחד. אני סימנתי פה, זה לא קשור. חשבתי שנחתים פה, אוקיי? אוי, אלה מניעה. למה לא בנית? היית בבוא... לא הלכה בניות, היית לוקח בניות. עכשיו אני 9. ירדתי מקודם 8, מלפני זה 7, עכשיו... ירדתי 10%. די, עכשיו אנחנו אוכלים בסנוטי. כן, עכשיו בסנוטי. ואנחנו שוברים להם את הפסטים. ואז... הוא יצא? איזה בכיין? הוא לא, הוא חיבן. לא, תבדוק, תבדקו שנייה. כן. זה מראה שהוא לא מחובר. יאללה, יש את העבודה. שם דמי עבודה, לא, מה אתה רוצה? יש עוד ילד ש...
הוא טוב? כן, הוא ברמה שלך, היא יותר טוב ממך קצת. מי? ממני? ממני? כאיתי. כאיתי. לא הוא מינר. לא הוא מינר. הוא גר בתקוע. נחשון חיבה? נחשון חיבה? לא. נחשון. נו, תחניף סו שנייה. דביר. לא, נראה לי אני יוצא ממכם. למה? למה? לא בא לי עכשיו, יהיה... סליחה. טוב, צא ללובי אבי. אני גם מחבא. אני יוצא ללובי. יאללה. אתה יוצא ממני אבי? לא, יוצא כבר. מי מחובר אצלך שהוא טוב ממש כאילו? אני אחפש, אני אחפש. יש את הליל הזה שהוא, אבל הוא לא כזה טוב. אוי, ירדתי עכשיו, אוי, ירדתי עכשיו. 25%. 25%. איזה שקרן. לא, לא עכשיו, לא, לא עכשיו. בשני המשחקים האחרונים שעשתם. אני יורד מלא. אני נכנס קצת, נכנס קצת, אתה רוצה תיכנס אליי, טוב? תיכנס אליי, טוב? טוב, רגע, חכה, חכה. שיט! הלו, דניאל. דניאל. אם אתם שומעים אותי, צאו ללובי. דניאל. דניאל, אם אתה שומע אותי, צא ללובי. לוי! תביא רגע את הטלפון. נו! נו, לוי! I'm feeling lonely. נו, מבט את זה. אל תשאל אותי. פורטנייט? אז למה? זה מראה לי
שאין לך זה אוזניות. בן כמה הוא? תשאל אותו אם הוא שומע אותי דרך הפורטנייט. תשאל אותו אם הוא שומע אותי דרך הפורטנייט. אוקיי, צול, תגיד לו שיצא אחרי זה ללובי, סבבה? רגע, דניאל, דניאל! חכה, אני שנייה מחליף משתמש טוב. טוב, תגיד לי שאני רגע מסיים.
קובי? כן! אני מסיים. טיפי טיפי יבא יבא רבי. אני מסיים רגע. אני מסיים. אני מסיים. איתי, כך! אלו, חניה שעון. דביר. מנח שעון. אם אתה משחק. אף אחד. למה הייתם לובים שלוש? משני אנשים. נכנסתי לבן דוד שלי, אבל הם עכשיו צריכים לחבות. אז אתה רוצה לשחק איתי? טוב. קחי אמא. קחי את הפעיל פוין פוין שלך. לא. עוד קצת. אוי, קצת. עוד קצת. ברינר. קובי. לא.
הלו, איתי. איתי. הלו. אפשר לשחק איתכם? ברור. דביר. מה? רוצה דו? סבבה. יאללה. אני מורדי. יאללה, צא... לא חושבים, אתה בסימן שאלה, גרוע. אתה בגולד, גרוע. אני רוצה ואני נכנס. סבבה. ותהיה על הירוק ולא על החצי הריח. אוקיי, שלוש, ארבעה. קיפי קיפי, יאו יאו, קיפי קיפי, קבר קבר, פרה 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 פרה. היי זה.